of beauty, and a fine line that separates madness from sanity. The panic behind the laughter, and the coexistence of fatigue and elegance. שניים אני יודע, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שלושה אני יודע, שלושה אני יודע, שלושה, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. ארבע אני יודע, ארבע אני יודע, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה אני יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שישה אני יודע, שישה אני יודע, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שבעה אני יודע, שבעה אני יודע, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שמונה אני יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. תשעה אני יודע, תשעה אני יודע, תשעה ימי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה אני יודע, עשרה אני יודע, עשרה דבריה, תשעה יפי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתא, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ.
יודע, 11 חוכמיה, 10 דבריה, 9 יפי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שנה, 6 ספרי אישה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות ברית, 1 אלוהינו, של השמיים ובארץ. 12 אני יודע, 12 אני יודע, 12 שבטיה, 11 חוכמיה, 10 דבריה, 9 יפי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שנה, 6 ספרי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות ברית, 1 אלוהינו, של השמיים ובארץ. 13 אני יודע, 13 מביה, 12 שבטיה, 11 חוכמיה, 10 דבריה, 9 יפי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שנה, 6 ספרי משנה, 5 חודשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות ברית, 1 אלוהינו,